ממתקים. חווה אמרה לאמא, אמי יקרה, מה טוב לאכול ממתקים בכל יום ויום. מה נעים לאכול ממתקים בבוקר, בצהריים ובערב. טוב הדבר, אמרה האם, אתן לך ממתקים יום יום, גם בבוקר, גם בצהריים וגם בערב. אבל לא תאכלי מאומה מלבד הממתקים. היה, אמרה חווה בשמחה, לא אוכל לחם, לא אוכל בשר, לא אוכל מאומה, אם רק תתני לי ממתקים. וככה היה. האם נתנה לחווה הרבה ממתקים. ביום הראשון היה המאכל הזה נעים לחווה. ביום השני כבר לא נעים לך כל כך. ביום השלישי לא יכלה לאכול עוד את הממתקים, וביום הרביעי חיבקה את אמך בכתה ואמרה, אמי הטובה, תני לי לחם, תני לי תפוחי אדמה, תני לי מה שתתני, אך לא ממתקים. ריב העברים. אברי הגוף רבו ביניהם. הרגליים קראו, איננו חפצות עוד ללכת. הידיים קראו, איננו רוצות לעבוד בשביל כולכם. העיניים קראו, ומה אנחנו? מחויבות לראות ולשמור את כולכם? השיניים קראו, אין אנחנו חפצות ללעוס בשביל הקיבה. כן רבו הווירים ביניהם, ולסוף חדלו כולם מעבודתם. הרגליים לא הלכו, הידיים לא עשו מאומה, השיניים לא לעשו, והעיניים לא הביטו. אחרי ימים אחדים חלשו העברים, אז הבינו כי לא טוב להריף איש עם אחיו, ועשו שלום ביניהם. כל אחד שאף לעבודתו. אחרי זמן קצר היה הגוף שוב חזק כבראשונה. המנצלה יהיה כן.